תביט, ניקולה, העולם באמת לא כל כך טוב כפי שצריך היה להיות. יכול להיות וחייב להיות, במיוחד אחרי ניסיון המר של השואה, אבל לדאבון ליבי, השנאה קיימת, האנטישמיות מופיעה פה ושם, וגילויים של שנאת ישראל, גם בארץ וגם מחוץ לה, עדיין יש בכל העולם. ולצערי, לא למדו עדיין את הלקח של השואה, וצריך לקחת אותה ביתר רצינות, ולכן טוב שאנחנו נפגשים עכשיו, שאתה, ניקולה, שואל את השאלות, ואני משתדל לענות, לדבר על זה, וככל שנדבר על זה יותר, יש סיכויים שנלמד את הלקח, ולא נחזור על שגיאות העבר. יש הרבה דרכים איך להשאיר את מורשת השואה לדורות הבאים. כמובן שמוסד כמו יד ושם בירושלים הוא דוגמה מרכזית לזיכרון השואה וכל התופעות שלפני כן ואחרי כן. מוזיאונים דומים, קטנים יותר, אבל יש הרבה ברחבי העולם, ומשם אפשר ללמוד הרבה מאוד על המורשת הזאת. ספרים, אין ספור של ספרים, גם על עובדות היסטוריות וגם על ניסיונות אישיים, זיכרונות וחוויות של אנשים שעברו את השואה ושרדו אותה ומספרים את זה לדורות הבאים. ברור שברגע שיש לך מוסד כמו יד ושם ויש לך סרטים ויש לך ספרים ויש לך יומנים ואלבומים, בצורה כזאת אתה מבטיח שהנושא לא יישכח, לא ירד לטמיון, וממילא אפשר יהיה להנחיל אותו לדורות הבאים. והתפקיד של הדור הצעיר הוא ללמוד את המורשת הזאת, לדעת אותה, להתעניין בה. אני לא יודע כמה מתעניינים בנושא השואה, אני לא יודע. מהו האחוז של הצעירים שמוצאים להקדיש מזמנם לבלות בארכיונים של יד ושם למשל. לראות את הספרים, לקרוא, לראות את הסרטונים. זה התפקיד שלהם אם הם רוצים לשמר את מורשת העבר ולהבטיח שלא יקרה כזאת בעתיד. אני מאוד אשמח על כל יהודי, בכל גיל, מכל ארץ שהיא, שיחליט להקים את ביתו בארץ ישראל ובמדינת ישראל המחודשת. אני אשמח. הסיבות והתירוצים אני מכיר. יש סיבות כלכליות בראש ובראשונה, ויש סיבות של הורים זקנים, או סיבות של קריירה של בנים ובנות. אני יכול להבין את הכל. אבל האידיאל צריך להיות שמה שאנחנו שרים בליל הסדר, בימים הקרובים, לשנה הבאה בירושלים הבנויה, שזאת לא תהיה סיסמה ריקה וזה לא יהיה שיר חסר תוכן, אלא שזה יהיה ממשי וזה יתגשם ויתגשם במהרה בימינו. אין כמו עתיד לעם היהודי שחזה כבר הנביא ירמיהו באומרו ושבו בנים לגבולם. מי שמרגיש את עצמו בן לעם היהודי צריך לדעת שיש לו בית. וילדים צמאים לשוב לבית של אבות ואימהות. זאת דעתי. דבר ראשון, הם צריכים לבוא לבקר פה. יש הבדל גדול בין לשמוע על משהו לבין לראות ולחיות אותו. אם הם יבואו למספר חודשים, קודם כל לביקור, לסיור לימודי כזה או אחר, וכל אחד במסגרת שלו, אחד ילך לישיבה, אחד ילך לאוניברסיטה, אחר ילך לקיבוץ, אם יראו את הארץ, הם יכולים להתאהב בה. יכירו את התושבים פה, יראו את העניין של העלייה והקליטה, איך באו הנה מיליונים של יהודים
ב-70 שנות קיומה של המדינה מיליונים ממזרח וממערב, מצפון ומדרום, ואיך למדו את השפה, ואיך התאקלמו, ורכשו מקצוע, ורכשו לימודים וידע, ונלחמו לפעמים בעת הצורך על קיום בארץ הזאת מול כל אויביה. 7 מלחמות ובסופן ניצחנו בכולן בחסדי שמיים. כשרואים את זה, כשחייבים את זה, כשחיים את זה, יש סיכוי גדול שיתאהבו בארץ וירצו להישאר ולחיות בה. מי שלא בא פה לביקור ממשי, לא ביקור של יום-יומיים, ביקור של שבועות וחודשים, מי שלא בא, קשה לו לעזוב את כל מה שהגולה מציעה לו ולהתאקלם ולהכות שורש פה. אבל מי שחי פה ולו זמן מה, יכול להבין את החשיבות של הבית הלאומי מדינת ישראל. זה תמיד היה, אנחנו עם של דעות שונות, חילוקי דעות. כשיצאנו ממצרים, היינו בני 6 ימים, עוד לא היה לנו שבוע, כעם. יצאנו לחירות, הגענו לשפת ים סוף, כבר קמו 4 מפלגות. 4 מפלגות? פחות משבוע אנחנו קיימים. מפלגה אחת אמרה, נקפוץ לים ונתאבד. המצרים אחרינו עם כל הצבא, אין לנו סיכוי. אחרת אמרה, נלחם על החיים ועל המוות, למות בכבוד. הייתה מפלגה שלישית, אמרה, אנדס אפ, להרים ידיים, להיכנע לבקש סליחה מפרו, שעזבנו את פיצאים, אנחנו חוזרים לעבדות, שרק ישאיר אותנו בחיים. והכת הרביעית אמרה, להתפלל. זה הנשק הסודי שלנו, מאברהם, יצחק ויעקב, להתפלל. אז עם בן 6 ימים, בנה 4 מפלגות. קמה המדינה, הלכנו לבחירות לכנסת הראשונה ב-1949, תש"ט, היינו רק 600,000 תושבים, עם כולל ילדים ותינוקות, קצת מעל 500,000, 21 מפלגות בקלפי. 21 מפלגות, זה האופי שלנו. כי כל אחד חושב שהוא יותר חכם ויותר צודק. ויותר מתאים, ויותר זה 21. עכשיו, היום, יש בחירות בישראל, בקלפי יש 35 מפלגות. זה האופי שלנו. בארצות הברית יש רק 2, רפובליקאים ודמוקרטים. באנגליה יש 2, לייבור ושמרנים. לנו יש 20, 30, זה האופי שלנו. צריך להיות סובלני, לדעת לשמוע גם את הצד השני, ואחר כך לבוא ולהראות לו תורת אמת. זאת התורה שנתן לנו משה מעת השם. לא תהא מוחלפת, אומר מיימונידס, הרמב״ם, ולא תהא תורה אחרת, שילמדו אותה וידעו איפה האמת ואיך צריך העם היהודי לנהל את חייו, על איזה בסיס, על אילו יסודות, ואז נגיע לאחדות. האנושות צריכה להבין שדיבורים יכולים להרוג. לא צריך לחכות לפרוץ מלחמת העולם השנייה ב-1939, 1 לספטמבר, כדי להבין את הכוונות של היטלר, יימח שמו. מספיק ב-1923 לקרוא את הספר שלו, "Mein Kampf", מלחמתי, שבו הוא מדבר שצריך להשמיד את העם היהודי שאין לו זכות קיום, ולקחת אותו ברצינות ולא להגיד, משוגע, פנטזיונר, הוא לא יכול להיות, זה לא ייתכן, מה פתאום, העולם לא ייתן, העולם לא ישתוק. כעבור 10 שנים, ב-1933, העם הגרמני בחר אותו לקנצלר של גרמניה. לא איזה משוגע מאוסטריה, מלינץ, שכתב ספר "Mein Kampf", המלחמה שלי, אלא הוא נהיה השליט היחיד של כל העם הגרמני עם התרבות של גרמניה.
ואז פרצה מלחמה. הוא אמר שהוא ישמיד את היהודים. לעגו לו, צחקו לו. ב-1938, 10 חודשים לפני פרוץ המלחמה, בנובמבר 38 הוא עשה קריסטלנחט, ליל הבדולח. 1,405 בתי כנסת נהרסו ונשרפו בלילה אחד בכל רחבי גרמניה. שרפו בתי כנסת ודרך אגב רצחו 3,000 יהודים שהגנו בגופם על ספרי התורה. תקראו את העיתונים גם בסן פאולו של 1938 בנובמבר. כמה כותרות עשה הסיפור של ליל הבדולח קריסטלנחט. והניו יורק טיימס, והניו יורק פוסט, והוושינגטון פוסט, וכל העיתונים בכל העולם המערבי, החופשי. מה, איזה זעזוע זה גרם בעולם? שום זעזוע. קצת פחות יהודים, קצת פחות בתי כנסת, למי זה אכפת? קחו את זה ברצינות. זה מה שהעולם צריך ללמוד מהשואה. לא להגיד הוא משוגע, הוא לא נורמלי, ולא להגיד העולם לא ייתן. העולם לא ייתן, העולם נתן. בב יאר, 33,771 אנשים נרצחו בדם קר בתוך העיר קייב באוקראינה, בירה של אוקראינה. זה היה ב-41. מה עשו עם זה? העולם עשה עם זה? כלום! כעבור שנה קמו בנות הברית סוף סוף, אחרי הפתרון הסופי של ועידת ואנזה, שהיה כבר על יד ברלין. קחו ברצינות את מה שהוא אומר, ואל תזלזלו, אני לא רוצה להגיד שמות של אנטישמים היום, ומנהיגי מדינות היום, שמדברים על לזרוק את היהודים לים, ולהשמיד אותם, ואומרים, העולם לא ייתן, העולם נתן. אז הלקח העיקרי של העולם הוא לקחת ברצינות כל איום וכל ביטוי אנטישמי ולא לתת לזה להתפתח אם רוצים שהעם היהודי יחיה. מתוך 6 השנים של המלחמה, שאני זוכר בבירור בערך 4 שנים מתוכם. בהתחלת המלחמה הייתי מדי צעיר, בין 2 ו-3 בשביל ללמוד את הלקח, אבל 4 שנים האחרונות של המלחמה, מגיל 4 עד 8, כבר הבנתי בדיוק מה קורה. הרגע אולי המרגש ביותר והכואב ביותר היה הפרידה של אימא מאיתנו, מאחי וממני. זה באמת היה הרגע הטרגי והקשה ביותר. מה היה אותו רגע? אנחנו, אחרי שאיבדנו את אבא ועוד אח בן 13 שנשלחו לטרבלינקה, לתאי הגזים ב-42, אנחנו היינו בגטו. אימא שלי, אחי נפתלי ואנוכי. הרוסים התקרבו למקום, לפיוטריקו, בעיר שלנו בפולין, שהיינו, זה היה גטו הראשון בפולין, היה בעיר שלנו. וברגע שהרוסים מתקרבים, הגרמנים דוחפים אותנו פנימה, כדי שלא נשתחרר חלילה בידי הרוסים שיכבשו את המקום. אספו אותנו מהר לתחנת הרכבת, הקטר כבר עבד מוכן, רכבת עם הרבה קרונות, כל יהודי העיר צריכים לעלות על הרכבת הזו, אבל הקרונות היו מופרדים שאת הגברים השאירו עוד בתחנה, והנשים והילדים לעלות לרכבת. אותה רכבת, אותו קטר, אבל כל אחד מאיתנו הבין שאנחנו לא מגיעים לאותו מקום. כי אם אנחנו נוסעים לאותו מקום, הגרמנים לא יבזבזו זמן לעשות את הסלקציה, גברים ונשים ילדים.
אם הם עושים את ההפרדה הזאת, סימן שלא נוסעים לאותו יעד, לאותה כתובת. אז אמא הבינה שאני והיא נכין להגיע למקום שרק נשים וילדים יהיו שם. הייתי אז בן 7.5. והייתי נראה כמו בן 5, בלי אוכל, בלי מזון שנים. נפתלי אחי היה בן 18. הוא עמד בין הגברים. אמא בתושייה שלה הבינה למי יש יותר סיכוי להישאר בחיים. נשים וילדים הם לא פרודוקטיביים, הם לא יצרניים, הם לא מביאים תועלת למאמץ הגרמני, לרייך השלישי. אותם ישמידו מיד. לגברים יש סיכוי כי הם כוח עבודה. בשניות שדחפו אותן, את הנשים והילדים לרכבת, אמא תפסה אותי בשתי הידיים וצעקה לעבר הגברים, טולק! טולק זה הכינוי הפולני של נפתלי, אחי נפתלי, טולק. קח את הג'סקו, קח את הילד, ג'סקו בפולנית, וזרקה אותי בשארית כוחותיה לעבר הגברים. ואני לא רציתי ללכת, לא רציתי להיפרד מאמא. ונפתלי יודע מה צעק לאמא, מה אני עושה עם ילד? איך אני אטפל עם ילד? הוא היה בן 17.5. ובינתיים דחפו אותה לקרון. זה עוד ראינו את התמונה שהיא כבר בקרון, קרון בהמות כזה שסוגרים את הדלתות. ולפני שסגרו עליה את הדלת, היא עוד הסתכלה לכיוון שלנו. לדבר כבר אי אפשר היה לשמוע מהרעש של הקטר והיריות באוויר. ורק את התמונה האחרונה שאמא עושה לנו ככה, שלום. וזה היה שלום אחרון עלי אדמות. יותר לא נפגשנו, לא שמענו ממנה, ורק אחרי המלחמה חיפשנו עד שנודע לנו שהיא הוצאה להורג בראוונסבריק בתוך גרמניה. ובדיוק כמו שהיא הבינה, אנחנו נשארנו בחיים, מהאנשים והילדים שם כמעט אחת לא נשארה. הרגע הזה של הפרידה מאמא, שאני לא הבנתי, למה היא זורקת אותי? למה היא נפרדת ממני? זה רגע קשה מאוד, שקשה להסביר אותו במילים, אבל כל אחד יכול להרגיש ולהבין אותו.